בעל עסק? עם לאומי קארד, גם עסקים קטנים נהנים משירותי סליקה מתקדמים. לקבלת הצעה לסליקת כל כרטיסי האשראי המובילים, חייגו כוכבית 64-63. ככה עושים עסקים היום. לאומי קארד, כפוף לתנאי החברה. השיא הנבחר של ארצות הברית, אבל זה לא צפוי לעבור בשקט, מכיוון שמחוץ למקום שבו מתכנסת הוועידה, יש אלפים רבים של מפגינים שכבר נמצאים פה, ואחרים שמתכוונים להגיע במהלך כל השבוע הזה, ולעשות לרפובליקנים ולדונלד טראמפ.